Nun, es ist nicht erlaubt, am Tag der Staatsgründung zu trauern. Israel 2011. רעיון לפעולה הוא בא מפרויקט זיכרון בברלין, אולי חלק מכם כבר ראו אותו פעם, זה פרויקט די מפורסם, נקרא מקומות של זיכרון, זה נמצא ברובע הבווארי בברלין, פה רואים דימוי של חתול, ובצד השני כתוב שליהודים אסור מעכשיו להחזיק או לגדל חיות מחמד. הפרויקט זיכרון הזה הוא לא זיכרון לשואה, הוא פרויקט זיכרון של החוקים האנטי-דמוקרטיים, הגזענים, שחוקק המשטר הנאצי בתחילתו. אם לא נעז, לא נשים לב פרטים, לא נגיע לארץ חדשה. לא נגיע, נגיע, נגיע לארץ חדשה. נראה לי מגוחך שיש קבוצה כזאת, זה לגיטימי שפלסטינים יחתרו כזה דבר וירצו להצליח את הנכבה, אבל זה לא לגיטימי שיהודים יעשו את זה. אני אציין שאני מבית ציוני, בת של קצין, אחות של לוחם בסיירת גולני, לוחמת בצבא בעצמי, ולא רציתי. ואז אמרתי לעצמי שמתוך מקום, עד שנייה אני בוכה, מתוך מקום של... שאם אני לומדת באקדמיה, אז זה אומר גם לשמוע דברים שלא מקובלים עליך. ולפחות אתה צריך לדעת עם מה להתמודד. כלומר, גם אם אתה לא מסכים עם הצד השני, לפחות לדעת מה הוא אומר. באמת, יצרתי קשר עם איתן, והגעתי למספר לא קטן של פעילויות. ובאמת, כמו שאני עכשיו רועדת, ככה רעדו לי הרגליים בכל אחת מהפעילויות. אין שום מקום להשוואה לשואה. אבל זה מאוד קשור. ביום העצמאות לבוא עם הנכבה, איזה כיף. זה מאוד קשור, זה מאוד קשור. בטח זה קשור. כן. חג שמח. חג שמח לכולם. יאללה, קפיטלון. כמו כשעשיתי פסיכואנליזה, הסיטואציה הייתה בדרך כלל שיש איזה מין קול קטן שמנסה להגיד משהו והמון המון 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 רעש מסביב שמנסה לעצור את זה ולזרוק לכל מיני משפטים, לעצור, לא לגעת, לא להשקיע. במיוחד עכשיו שיש אירוע נורא נורא גדול שם ואנחנו ככה די בצד, אז אני מאוד מאוד מזכירת ליד המשלת הזה במקום די צדדי דווקא. אני לא זוכר שהיהודים תקפו את כל צבאות הגרמנים בשביל שהנאצים יחליטו להרוג יהודים. אבל אני זוכר שהייתה החלטת אום לחלוקה של מדינת ישראל, של הארץ הזאת, ומשום מה כל מדינות ערב החליטו שהגיע הזמן להרוג את היהודים. לא מספיק מה שעשו הנאצים, בואו נהרוג כמה יהודים פה מסכנים. היינו מיעוט קטן, עלוב וחלש, אבל אם, בוא נאמר ככה, ביצים הרבה יותר גדולות משלהם. אז אנחנו פה והם איפה שהם. זו הייתה החלטה שלהם לפעול נגד החלטה של כל האומות המאוחדות. זכותם, עכשיו שיפקו כמה שהם רוצים על הנכבה. אנחנו בוכה. מי בוכה? אנחנו. נגד מטומטמים כמוך, אנשים מניצולי שואה שבאו מהגולה בכדי להקים פה בית, אתה מתקומם נגד זה? ההורים שלך ואת עוד... מה, באמת? ואת, יש לך עוד את התעוזה לעמוד פה? ההורים שתומכים ממש לנסה, בגלל שהם מבינים שעצם הקיום של מדינה... שהיא הולכת בכיוון גזעני ולא דמוקרטית מסכנת. איזה גזעני? איפה? הגזענים חיים סביבנו, אנחנו לא גזענים. אני באתי מצולי שואה, שלושה אחים לארגונים בשואה. איפה יש גזענים? גזענים יש מחוץ למדינת ישראל. אני גזענית, אני לא רוצה ערבים פה ולא אותך. חבל שאנשים כמובן בכלל חיים. חבל. בושה למדינה. בושה. אנשים שנתנו את החיים שלהם למדינה. את עומדת פה ככה, אין לך בושה, אין לך דין. אין לך דיין, אין לך ערכים. סליחה, למה קראת את השלט? כי זה לא ביום העצמאות. בסדר, אבל למה אתה חושב שזה מגעיל? כי זה מגעיל מה שאתה חושב. למה? פצ'ימו. פתמו שאתה מגעיל. לא, פצ'ימו אין את פרטיב. פתמו שאתה מגעיל. בסופו שבתי מצנה למצבים. אז נפתי בה של לבה אשתוש. פצ'ימו ואירנו שאתה אני לבה. לא, חכי. אני
считаете, что это важно, что надо иногда запомнить, что тут тоже кто-то был до того, что страна была построена? Так что были флейши. Построили Медину, Беседер, здесь был еще Ваяшан. Окей? И жили Палестины. Беседер, а что я говорю, что я мщиху. А вольно, бьем отсмаут. Большинство из них выгнали. Втях не шел. זה לא חופש דיבור. כי כשבן אדם הולך ומפגין בדברים שהם לא ריאליסטיים, אפילו שזה מקומם מישהו אחר. 4.5 מיליון הפלסטינים שהם פליטים בגלל 48. מה הקשר? אני קורא את התחת שלך בשביל העזר, ואז קראתי את התחת, יחרה. עושים אימא שלכם, ישרמו אותו. די זדונות. די זדונות, זה מה שאתם, לכו תתנים ערבים. יצאת פה ואז הם עצרו אותך? כן, אני יוצאת, ופתאום איזה 15 שוטרים. שוטרים, הקיפו אותך. הקיפו אותי, ומתחילים לשאול אותי, מה את עושה? למה את מצלמת? זאת הצלמת שצילמה אותם. הם נמצאים פה, היא מצלמת את אירועי יום העצמאות והיא צילמה את ההתארגנות שלהם כהפגנה, הם נמצאים פה בבניין מצד ימין. אז אם אתה רוצה לשאול אותה שאלות. ולמה לא דיווחת על זה כאילו למשטרה, כי מה, זה לא נראה לך חריג? למה אני עיתונאית? אני מצלמת הפגנות. יש לך חובה עלייך לדווח דברים שמתארגנים ויש להם איזושהי כוונה להפר את הסדר ואת השלום במקום, נכון? לא לך, לא? גם את כאזרח יש לך אחריות כזאת. את כאזרחית יש לך אחריות כזאת. אם היו עושים משהו בלתי חוקי... את לא חושבת שזה בלתי חוקי להפר את הסדר והשלום? פתאום כשראיתי שהם מדברים איתך, אז רצתי כמובן, וזהו, אז הוא שאל אותי, אז הסברתי לו שאנחנו עשינו את הפעולה הזאת, הוא אמר, אתה הולך לפריירים, הוא חילק את הפריירים, אמרתי לו, אין בעיה, אתה רוצה לבוא, אני אראה לך את הפליירים האלה, בוא תראה במשרד, אז הוא כמובן אמר, בטח, בוא. אז הלכתי, הראיתי לו את הפרייר, הוא עמד וקרא את הפלייר כמה דקות טובות, הוא גם לקח אחד איתו. והוא הסתכל, הוא אמר לי שזו פעולה בלתי חוקית, כי אנחנו מעוררים פרובוקציה, וזה מעורר, זה עושה להם עוד עבודה. אמרתי להם, טוב, אנחנו גמרנו מזמן את הפעולה, איזה פרובוקציה אתה מדבר? אנחנו כבר בדרך הביתה. ולא, וזה, אבל אסור לך, וזה, טוב. אנחנו סיימנו והלכנו ו... ואתה חושב שיש סיכוי שהפלייר שלך ישפיע על הדעות שלו? אני חושב שכן. לדעתי הוא קרא את זה ומאוד התעניין, והוא רצה לקחת כמה חוברות שזוכרות וסתקים לקרוא. כן, הוא אמר שהוא יהיה בקשר, יקבל את הניוזלטר שזוכר.